מה לספר על המשפחה הזאת? הם היו נשואים הרבה שנים? כן, הם נשואים. הרבה שנים? בימים כשאת רואה אותם באירועים משפחתיים, ביום יום, כאתגר הלא רחוק, הכל נראה על פניו, הכל תקין? כן, משפחה חמה, אוהבת, ביחד באירועים, מטיילים, נהנים, שום דבר לא הכין אותנו. מתי ראית אותם פעם אחרונה ככה בחדווה, באושר? אני בתקופה קצת עמוסה, אז לא ראיתי אותם בזמן האחרון, אבל היה יום הולדת לילדה לפני כמה חודשים. מה שלום הילדה? מה את יכולה לומר לנו? מה אמרו לכם? לא אמרו לנו כרגע כלום, אי אפשר לדעת כלום. הם מחכים. זה מסתדר עם ההיכרות המשפחתית שלך איתו, שדבר כזה חמור יכול לקרות? לא מסתדר, לא, ממש לא. שוק, כמו שאמרתי, שוק מוחלט. אף אחד לא יכל לנחש, לא יכל לדעת, לא ברור. אנחנו נחכה למשטרה ולכל הגורמים שפשוט יגידו לנו מה היה. ואתם בטלפונים עם בית חולים בלינסון לקבל עדכונים כל הזמן? כן, אנחנו מהמשפחה חלוקה, ואנחנו פשוט מדברים אחד עם השני, מעדכנים אחד את השני במה קורה ואיך. שגית, תודה רבה, תהיו חזק.